בספטמבר 2005 נסראללה הכריז שהוא רוצה לחטוף חייל, קבל עם ועדה, ולמעשה מאז חיזבאללה נערך לחטוף חייל. היו כמה ניסיונות, הניסיון המשמעותי ביותר היה בהר וגיא. מרבית המוצבים שלנו ספגו אש מאוד משמעותית, גם בגלדיולה, בהדס, מוצב זיוונית, בנחל ציון, החמ"ל הפלוגתי, חמ"ל האיסוף, ספג פגיעה ישירה בחמ"ל. האירוע הזה נורו בו 1,000 פגזי מרגמה מצד האויב ו100 טילי נ"ט. האירוע הזה הסתיים ביוזמה טקטית של צנחן שפשוט ראה זיהה, היה באיזה מקום אחר וירה ב4 מחבלים וסיים את האירוע. אבל למדנו מהאירוע הזה שהחטיפה תקרה. זה כלל בכלל לא מצליחים בפעם הראשונה, יצליחו בפעם השנייה, לא יצליחו בפעם השנייה וכך הלאה וכך הלאה, ובסוף בפעם העשירית יצליחו לחטוף חייל. היינו איזה 4 חודשים בכוננות שיא, כאילו לא יצאנו הביתה, לדעתי איזה 3 חודשים כל המ"פים. כוננות מטורפת, לא יצאנו, לא ראינו, החמ"לים כולם כבר היו על סף קריסה, לא יצאו הביתה. ובשבוע של המלחמה, מצב הכוננות ירד למצב כוננות 2. כוננות זה היה לפי מספרים, אם אני זוכר היטב, אז כמעט כל התפקיד שלי זה היה או 4 או 5, ובשבועיים לפני המלחמה היה כוננות 2, אני מקווה שאני לא טועה במספר. 8:50 בבוקר של ה-12 ליולי, זה בעצם בוקר שגרתי, שהייתי צריך ללכת לדיון בחטיבה, ופתאום אני מקבל טלפון מהחמ"ל האיסוף, שאומר לי, שמע, שמענו בקשר, נתקלנו, ואנחנו לא מבינים מה זה ומי זה. חיזבאללה מודיע עכשיו על 2 חיילים ישראלים חטופים שנמצאים בידיו. الأسيران الإسرائيليان أصبحا في مكان بعيد. אני מקבל טלפון מהחמ"ל באביבים שאומר לי שיורים בכל הגזרה ואמצעים מתחילים ליפול. ואנחנו נכנסים עם כוח ראשון שכולל כיתת חי"ר על אכזרית וטנק מרכבה 2 של גדוד 82. המטרה העיקרית שלי היא למצוא עמדה נסתרת כמה שיותר טובה לצוות יחמ"ם שבדרך מבירנית. אחרי כמה מאות מטרים הטנק עולה על מטען. טנק ישראלי בוער, והוא לא בוער בגלל איזה תקלה טכנית. ואז אנחנו מגיעים למצב שהכוח חי"ר חוטף אש נונסטופ, הגופות מפוזרות בשטח, אף אחד לא יודע איפה הם. ולמעשה ככה אנחנו מתחילים את המלחמה, מהומה, לא רואים כלום, יש רעש והמולה ולוקח המון זמן להבין מה קורה. חשבנו שזה עוד יום קרב, איפשהו אחרי יומיים הבנו זה משהו אחר. יש רגעים בחייה של אומה שבהם היא מחויבת להביט אל המציאות נכוחה ולומר עד כאן. חיזבאללה היה מאוד, הבין את המשמעות של התצפיות ושזה העיניים שלנו בעצם, והוא חיפש לעבר אותנו. למשל אמצעי בזרעית שפשוט טיפסנו, הגענו לגובה 60 מטר ואנחנו פשוט רואים טיל תקוע באמצע התורן. ואז הוא יורד לבן כולו מלמעלה מהתורן, חושך אימים, הוא יורד. אומר לי המפקד, תשמע, יש בעיה. נכנס טיל, והטיל לא התפוצץ, טיל כזה ליד האמצעי. כמובן שנטשנו את אותה עמדה, עלינו עוד 10 מטרים גובה, פתחנו עמדה חדשה, הרכבנו זרוע, הרכבנו אמצעי, ובאמת זה שפתחנו את האמצעי הזה בפולמוס 5 בזרעית, זה מה שנתן לכוחות להיכנס לכרכום. עד שהאמצעי הזה לא עבד, לא היה אישורים בכלל להיכנס לחצות הגבל באותו גזרה. שני הצוותים הראשונים שנכנסו זה פלוגת המוביל. זה צוותים שנכנסו לאזור מרג' עיון עם כוחות הצנחנים ו-212 ראשונים. הייתה שם לחימה קשה עם צוותים שלנו שהיו בבתים וצוותים של 101 שנלחמו. הנחיה שקיבלנו מהגדוד, מהמג"ד דאז שהיה אורון, שעד שלא יגיע כוח מילואים להחליף את הפלוגה, הצוותים חייבים להישאר במוצבי הרדוב כי אין שם מישהו אחר שיעשה את העבודה. פה אני יכול להגיד שפלוגת המפקדה, חיילי המפקדה עבדו כמו מטורפים. לא משנה, יורים, לא יורים. משכנו אוכל מהגזרות, מ-769 ל-300, ואחרי כמה ימים ראיתי שזה לא הולך, ופתחנו פה נקודת חלוקה של מזון. התחלנו עם 500 מנות, וסיימנו עם 3,800 מנות.
חלוקה מפה, שיצאה מהגדוד. קיבלנו משימה, עכשיו להיכנס עם גדוד צנחנים 101 לתוך כפר הייטה שייב. ממש נכנסנו 5-6 לוחמים שלקחנו מהעטפים, ונכנסנו איתם ל-120 שעות עבודה יחד עם גדוד 101. בסופו של דבר גויס כוח, סד"כ של יחמ"ם במילואים. קיבלתי אישור להוריד 3 צוותים בלבד לכיוון המפגד כדי להשתתף בלחימה. תצפיתניות, בבט"ש המשימה העיקרית שלהם זה למנוע חדירות לתוך שטח מדינת ישראל, ובמלחמה התפקיד הזה הוא מקבל משנה תוקף. התחילה אש מסיבית מהרכס של מרון הרס, וכל הרכס הוא שולט באופן מוחלט על אביבים. החלטה של המג"ד הגזרתי ושל המח"ט, הם מחליטים לפנות את מוצב אביבים על כל יושביו. כל מקופל, החמ"ל סגור, התיקים מוכנים. שמעתי את זה, דיברתי עם המח"ט, אמרתי לו, המח"ט, זה משימתנו להגן, בשביל זה אנחנו קיימים, זה הייעוד שלנו. אמר לי, קבל את זה, אתה נשאר במוצב. התצפיתניות נשארות לבד, יוצרים איזושהי מעטפת מטורפת של טלטליות בתוך אביבים. יורים, ירו טיל לתוך השירותים שם, לא נעים, פגע בכל הזה, ופצמ"רים נופלים. והיה פה איזה אירוע מטורף שהבנות לא רוצות לצאת הביתה, כאילו הן מעדיפות להישאר בחמה, לא רוצות לצאת הביתה, למרות שכל היום הן חוטפות קטיושות ופצמ"רים. המשימה של צוות יחמ"ם במלחמה הזאת הייתה כדין צוות יחמ"ם בכל מלחמה אחרת. הצוותים נכנסו לעומק השטח, סגרו מעגלים, היו צריכים לצפות לאיתורים שהביאו להם לצפות. אנחנו נעים בסדר תנועה של 2 טורים. לפתע נפתחת עלינו אש מנזרח, אנחנו בעצם בהתקלות. בשלב הזה אני פשוט מפנה את עצמי שמאלה, פותח באש, ואחרי מספר כדורים צועק נתקלנו משמאל. בשלב הזה מצטרף אליי הצוות של ברק ומתחיל לפתוח באש יחד איתי. עולה השחר ואני מבקש ממפקד הצוות לעלות מול החפ"ק של גדוד 869 ולעדכן בסטטוס. כשהוא בא להתקשר, הוא רואה שהטלפון שלו כבוי וסדוק. כשהוא הופך אותו, הוא מזהה חור בתוך הוורד הרם. בעצם אנחנו מגלים שבמהלך ההתקלות הוא חטף כדור בבטן. הכדור חדר את הווסט, פגע בפנס ו' שהיה לו בתוך הווסט, ונעצר בוורד הרם. התקבלו, החל מהשעה 8 נכנס לתוקף הסכם הפסקת אש. השירות לפי פקודה עבור. 15א, הישר. גבינה הישר. אקדח הישר. לא הישר. בסוף אתה מכין את הפלוגה שלך ליום הזה של המחר מלחמה, והנה במחר מלחמה באמת הדברים עבדו ועבדו בצורה מאוד מאוד טובה. במלחמה היא עוד לא היינו מתוחכמים כמו היום. הם היום הרבה יותר חזקים, הרבה יותר מאומנים, הרבה יותר מוכנים. המלחמה הזאת הביאה אותנו למצב שבו אתה גם טכנאי, גם חייל, גם לוחם. דברים המרכזיים שאני למדתי כמג"ד, ואני חושב שכל חייל, מפקד וקצין צריך ללמוד, והבנתי את זה ביום השני של המלחמה. עכשיו שאתם משקיעים באימון, תשקיעו באימון לבדיוק מה שאתם הולכים לבצע במלחמה. רמת הכשירות של הלוחמים, האימונים שלהם, הציוד, מציוד הלחימה, דרך המנסאים, דרך התיקים, אמצעי התצפית, מערכות המקם. מחר מלחמה זה איזושהי סיסמה שכל יום שלא מתחילה מלחמה זה סוג של ניצחון, אבל ביום שהיא מתחילה אז צריך לדעת להילחם כדי לנצח גם בה.